בוא ננסה כרגע להבין מחברת הכנסת חוטובלי על רקע השקופית המעט סקסיסטית שהופיע שם מקודם. אני חייבת לדעת שלא ראיתי אותה. היא הייתה בין מירי רגב מתאבקת איתך ועם לימור לבנת. אמרתי לכם כבר שקרבות הנשים האלה זה פשוט שוביניזם גברי. נורא מה שקורה בגרפיקה שלנו. לא, שוביניזם גברי. כן, אבל תגידי שאלה, הרי מה בוער לך? אז תהיה עוד 4 שנים חקית, ואז אולי תהיה שרה. למה חייבים ישר? אני יכול לדעת כמה דוגמאות לכאלה שנגיד נמצאים כאן כבר כנסת חמישית ועוד לא טעמו את טעמה של שררה. קודם כל, אני חושבת ש... בוא נכבד רגע את המוסד הפרלמנטרי. אני אמרתי במפורש שאני עדיף, תמיד אני עדיף תפקיד של יושבת ראש ועדה משמעותית בכנסת, על פני, לצורך העניין, סגנית שר. לא, לאו דווקא סגנית שר, יש סגני שר מאוד משמעותיים. אני חייבת להגיד לך שאני לא אמרתי שאני לא אקח תפקיד של סגן שר. יש בהחלט משרדים. אני עברתי אגב מסר לראש הממשלה, שאם בהינתן המצב הנתון שבו אין אפשרות לאייש תיק ממשלתי, אני מוכנה לקבל תפקיד של סגן שר במשרד משמעותי, כלומר שתהיה לי יכולת אמיתית להשפיע. וקל לו. אבל אני באמת אומרת שבוא נחכה ונראה ונכיר את התוצאות. אבל כאן אני רוצה... נגיד, לא תקבלי... רגע להחזיר אתכם לעיקר, רגע, בלי אם, בואו נחכה למחר ואנחנו נדע כולנו איפה אנחנו נמצאים. אני לא בטוח שזה יהיה מחר, אבל בסדר. לא, אבל אם לא תקבלי כלום, אז תהיי מורדת? אני ממש לא בוחנת את היכולת שלי לשרת את הציבור בישראל לפי התפקיד שאני אקבל בכנסת ה-19. יש כאלה שכן בעשייה שלך. אני אומרת לכם ברצינות, הדרישה שלי או הטענה שלי ושל חבריי, לרענן את שורות המפלגה. אני חושבת שהיא דרישה שממש מתכתבת יפה עם הציבור. הנה, יאיר שמיר, פיינה קירשנבאום. אני מדברת על המפלגה שלי, לא על ישראל. חכי, זה תכף קורה. אני חוזרת רגע לנקודה. יש כאן תהליכים פנימיים בכל מפלגה. כל מפלגה בוחרת איך היא בוחרת את האנשים שמקודמים לקדמת הבמה. איווט ליברמן בוחר את האנשים בעצמו, יאיר לפיד בוחר את האנשים בעצמו, בליכוד הולכים על פריימריז. עכשיו, כל עד השיטה הזאת לא בוטלה, צריך לכבד את התוצאות שלה. עכשיו, אם אתם תסתכלו על כל רשימת השרים שמונחת בעצם לפתחו של ראש הממשלה, כולם אנשים שהגיעו גם להישג משמעותי ומרשים בפריימריז. כלומר, לא מדובר בתיעדוף של בסיס של מקורבים. כולם אנשים שהצליחו בפריימריז. הנה, צחי הנגבי הגיע למקום ה-26. סליחה, אני לא זוכרת שצחי הנגבי מונה לשר בממשלה הקרובה. ממש טוב, אני רוצה שנייה לעבור איתך מהבוכלטריה הזאת. לא, זה מעניין, זה כן, כן, זה מעניין, אבל זה עדיין בוכלטריה. ולשאול, האם, או במה את חושבת שהכנסת הקרובה תהיה שונה מזו שהייתה ב4 השנים הקודמות? קודם כל, אני רואה את הפנים הצעירות מלאות האופטימיות. כן, ברובד המהותי. הייתם מאמינים שאני אתחיל לדבר ככה? כן, לא, אבל ברמה המהותית, המהותית. אני אומרת לכם שהציבור בישראל, בבחירה, באמת, בבחירה המאוד משמעותית שהוא נתן ליאיר לפיד ולנפתלי בנט, אמר כמה דברים. קודם כל, הוא אמר, אני רוצה לראות התחדשות. אני רוצה לראות פנים חדשות, אני רוצה לראות אנשים צעירים נכנסים למערכת הפוליטית, ואני רוצה לראות, סליחה על הביטוי הקלישאי, פוליטיקה חדשה. חוקים מהסוג שהיו עוברים חדשות לבקרים בכנסת הקודמת יעברו גם בזו הנוכחית? קודם כל אני מאוד שמחה על החוקים שעברו, היו חוקים לאומיים. היה בדיוק אחד כזה, חוק אחר, עם כל עת עולם. לא, היו עוד כמה. רגע, אבל יש נקודה מאוד חשובה. אני באמת מקווה שהכנסת ה-19 תעביר שני חוקים מאוד חשובים. חוק לימודי ליבה במערכת החינוך, וחוק השוויון בנטל. אם הכנסת ה-19 תעשה את שני החוקים האלה, אני חושבת שתהיה לנו ממשלה שתתרום משמעותית לשוויון. חברת הכנסת חוטובלי, אנחנו מיד נשוב אלייך.